איפה מסתכלים? הבמאי. אה? הבמאי, לאיפה מסתכלים? לפה, לפה. לפה, לפה? לא יודע. לזאת. איפה אתם אנשים? כאן תומר חן ריחן המאתר בונים בית. נמצא איתי צחי חג'אג', המלך, התותח, האלוף. אנחנו נמצאים בקיסריה עכשיו, כפי שאתם רואים, בית פשוט, 100 מטר, 700 אלף שקל סך הכל הבית, נכון? כן, כפול כמה עשרות. רק כפול כמה עשרות. אז חברים, אני מתנצל שכל פעם אני מביא לכם בתים כאלה גדולים, אבל מה לעשות, אני גר פה באזור השרון, אבל אנחנו לא פה בשביל זה, אנחנו פה בשביל... לדבר על בנייה קצת, יחד עם צחי. צחי, נעים מאוד. אהלן, נעים מאוד. מה קורה? בסדר גמור. טוב, אני פה לדבר על קצת בנייה פרטית. ספר לי על עצמך ככה בכמה מילים. אני צחי חג'אג', בן 42, מתעסק כבר קרוב ל-17 או 18 שנה בבניין. הייתי קבלן בניין, הנדסאי בניין במקצוע. מתעסק בבנייה פרטית בעיקר ומוסדית, אבל הרוב זה עבודה פרטית. כמו שאתה רואה, עושה את המפלצות הכי גדולות שיש, אבל גם בונה בתים, כמו שאמרת, 700, 800, מיליון שקל. אני עוד לא ראיתי בית שסיימו אותו היום ב-700, אבל... כן, זה לא... זה לא ריאלי היום. אולי בתקופה שלפני 10 שנים זה היה. כמה זמן בשוק? כמה אני זמן בשוק? אני בבניין כבר 17-18 שנה, מפקח בנייה קרוב ל-10 שנים. לפני כן הייתי קבלן. עד היום יש לי את הקבלן רשום, אתה יודע, אני משלם אותו כל שנה כדי לא לאבד אותו, אבל היום כבר לא מתעסק בזה. זהו. מגניב, אז אתה עושה פה... הבתים שלי אומרים את על הבן אדם, אני לא יכול לספר על עצמי, אבל כל בית שאני מסיים אותו, אז זה הטופ של הטופ, ולא משנה איזה בית זה, גם אם זה בית של, אתה יודע, דו צמוד של 250 מטר באתלית, או כמו שאתם רואים, בית של התקציב שלו זה קרוב ל-12 מיליון שקל. כן. אליפות, אז אנחנו ככה הולכים לדבר על בנייה. תן לי ככה סקירה של טיפים שאתה חושב שהבונים צריכים לדעת, לפני שהם מתחילים לבנות, לפני שהם עונים לשטח. אני רואה, אנחנו רואים מלא טעויות. בדיוק. התנהלות פחות טובה, גם מול מפקחים, כאילו, וגם קורה. אני אגיד לך, המעמד של המפקח הוא מאוד בעייתי, בוא נגיד ככה. היום כל בחור שרצה ללכת ורוצה להיות מפקח, הולך עושה איזשהו... קורס בארבעה חודשים, והוא קורא לעצמו מפקח. או שהוא סיים בית או שניים ונהיה מפקח. או שהוא סיים בית או שתיים, אתה יודע, ולהתגלח על האנשים. אני מאמין שלי, תשמע, גם כשלמדתי הנדסאי בניין, אז היו לי המון המון ויכוחים עם המרצים, כי אני באתי מהשטח, אני ידעתי, כאילו, זה לא למדתי בגיל 20, למדתי בגיל 30 פלוס. ואני הייתי מתווכח עם המרצים, דברים הכי שהם לא יודעים. כאילו, אתה יודע, אתה בא מהשטח, אתה רואה איך זה עובד באמת. הייתי יושב, מסבירים לי, אתה יודע, לפעמים קונסטרוקציות או זה, ו... תשמע, זה מה שהם מלמדים אותך, מה שרואים מכאן לא רואים משם, אחי. ואתה יודע, ככה זה מתגלגל, אבל היום המעמד של המפקח הוא קצת בעייתי. אנשים חושבים כאילו שזה לקחת את הכסף ולזרוק אותו כביכול סתם, ואז אתה רואה גם שברוב הבתים אנשים מנסים להסתדר עם עצמם, ואז מתקשרים אליך אחרי השלט. קרה לנו מקרה כזה לפני חודש. לפני חודש, שדיברת איתי ותדע לך שזה קטסטרופה מה שהולך שם, כאילו זה בית שחודש וחצי רק חצבנו. זה בונה שהתקשר אליי ו... הבין שזה לא כל כך פשוט לבנות. ובתכל'ס זה, כאילו, אני לא לוקח בתים מהאמצע. כי אתה לא יודע איפה תיפול, ו... אבל מה חשוב להקפיד? מה הבונים צריכים להקפיד? קודם כל חשוב להקפיד ברגע ש... בחירת מפקח בטח ובטח. סוגרים אדריכל, סוגרים מפקח. המפקח יכול לחסוך המון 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 בעלויות, אם הוא בתמונה. כי ברגע שאתה בא עם תקציב מסוים, אז אתה צריך לשמור על התקציב, ואתה לא אחר כך הולך לחפש אבא, אמא, דודה, סבתא, שיעזרו לך לבנות.
ואתה יודע, אדריכלים הם רואים את ההשקפה מלמעלה, הם לא יודעים גם לאמוד מה הם מציירים או מה הם מסרטטים. אתמול היה לי מקרה כזה של בונה שפנתה אליי ו... תקשיב אחי, אני... ואז אומרים לך, תוריד את הפרגולה הזאת ואת ה... זה אל תעשה, ואתה יודע, זה אז גם משנה את המבנה של הבית ואת הצורה שלו. ואתה יודע, זה גם עוגמת נפש, בן אדם רוצה משהו מסוים מקבל משהו אחר, אדריכלים מושכים לכיוון שלהם כן לעשות, כן לעשות, ואז גם, אתה יודע, לפעמים הבחירות הם, אז מתחילים ללכת כביכול אחורה, בחירה של בעלי מקצוע. מתחילים להתפשר. מתחילים להתפשר. שזה הכי גרוע. אחד, שמה, לא מעניין אותי, אז אם מתיח, אני לא אעשה מייקים, אז אם אני אקיר יהיה טיפה עקום, אז אני אוכל את זה. אצלי אין דברים כאלה, אני מבהיר בפגישה הראשונה. אני לא שולל שיביאו קבלנים אחרים. כאילו, זה, אני לא עובד רק עם הקבלנים שלי. יש לי פתיחות לנושא, זה לא שאני עכשיו אומר להם, זה, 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 זה. אבל יש רמה מסוימת שצריך לעמוד בה. הדבר היחידי שאני מבקש, קיבלתם מסעת שלד מאיזה קבלן, אני רוצה לראות את העבודה. אני פשוט הולך, מטייל, מסתכל, בודק, אתה יודע, לפעמים זה גם לא נעים שאתה בא לבדוק בן אדם שאתה אפילו לא מכיר, אבל אז אני הולך לפעמים, נותנים לי כתובת, 5 בערב אין פועלים, פותח לייזר, בודק את הבית, בודק דיאגונלים, בודק איך העבודה, אתה יודע, לא חסר, ולא, באמת לא חסר, בעלי מקצוע שלא יודעים, ולא יודעים לעבוד, אחי, לא שאני אגיד לך ממוצע פלוס, לא יודעים לעבוד. בבית ההוא ששלחת אותי, אחי, זה לקצוץ לו את האצבעות. באמת, ברמה הזאת, עכשיו, בן אדם בא, קונה שטח ב2 מיליון, משקיע, הוא הולך לבנות בעוד 1.5 מיליון, שם על בית 3.5 מיליון שקל, הוא לא מצפה שעוד 2-3 יתחילו לו סדקים בבית, יתחילו לו סדקים בטיח, הריצוף לא ישר, בעיות באינסטלציה, בעיות בחשמל. אני כל הזמן גם רואה, אתה יודע, היום המדיה החברתית היא הפכה להיות מטורפת, אז כולם מעלים וכולם משתפים, ואתה לפעמים מסתכל על תמונות שאתה... אתה לא באמת יודע מה... חשכו עיניך, כאילו... לקוח שבאים לבנות לו בית. לא, לפעמים גם בתמונה, אתה רואה אותה מרחוק, אתה לא באמת יודע את העבודה. סבבה, אבל לפני חודש אני מסתכל על מרכזייה של אינסטלציה, של SP, והטים של האינסטלציה מברזל. שהם לא מאותו חומר. ברגע שברזל ונחושת לא הולך ביחד, אם רוצים לחבר עם נחושת, יש חומר מיוחד, אני שכחתי את השם שלו, זה סקסוגת של ברזל ונחושת, ואז הברזל לא אוכל את הנחושת. זה עושים את זה בדרך כלל, במעבר, אם אתה עושה צנרת, כבר היום פחות עושים את זה, אבל נגיד אצלי בבית, כל הצנרת בבית היא נחושת. כל האינסטלציה של הבית מנחושת, כמו שעושים בבתי מלון. ואז שאתה מחבר בין השיבר של העירייה לבין הבית שלך, אתה לא יכול לחבר ברזל עם נחושת, אז יש מחבר מיוחד, הוא גם עולה בהתאם. בסדר, אז עולה יותר. אז, כן, אבל אתה, עוד פעם, אני לא דיבר... אבל זה ההבדל זה... בין 1,000 שקל לנקודה ל-1,500 לנקודה, כן, נכון? כן, נכון. כן. ואפשר למצוא גם בעלי המקצוע הטובים, ב-1,200 שקל לנקודה, אבל עוד פעם, צריך גם מישהו שכל הזמן מפקח, מסתכל. מה, היום אפשר לקנות... בוא נדבר על מפקח. צינור של SP, דמוי SP בשטחים. כן, אני יודע. יש, וזה נראה אותו דבר בול, ומי שלא מבין לא יזהה אותו בחיים. אז באים, אתה בן אדם בא, משקיע. חווה. בוא נדבר קצת על בחירת מפקח. אני אומר לך מה העיניים שלי... זה שאלה מאוד קשה. אני יודע, אני יודע, אתה... אני לא יכול לדבר על עצמי. אני אומר לך מה אני, מהעיניים שלי, של מונים בית, אני רואה מפקחים בכל הארץ, מדן ועד אילת. השוק מפוצץ מפקחים. מפוצץ, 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 בעלויות, לצערי, מזנות את התחום. נכון. אז היום בונה, שהיום הסטטיסטית לבונה, קל מאוד ליפול למפקח. קל. הכי קל. כי אתה יודע, יש גם אינטרסים, ויש עמלות, ויש זה לוקח מזה, וזה מביא לזה. נכון. איך בונה אמור לחפש מפקח, ואיך לא להתפשר גם על השכר של המפקח, כי מה לעשות, זה אחד לאחד. אני,
אתה יודע, מקבל גם ממך אפילו לפעמים לידים, ואתה יודע, השם, כאילו, אתה יודע, זה מפה לאוזן, רוב העבודות זה מפה לאוזן, ו... נכון, לקוחות של בונים בית חשובים, אני רוצה להביא להם מפקחים טובים. נכון, בדיוק, עכשיו, כשאתה מגיע לפגישה, ואתה נותן מחיר, עכשיו, בן אדם בא, מוציא לך הוצאת מחיר של מפקח אחר, ולא מתביישים לעשות את זה, כמו מקולת. אומרים לך, תשמע, זה נותן לי ככה. עכשיו, אני לא מוכר מחיר. באמת, כאילו, המחיר שלי הוא ממוצע, אני לא אומר ש... אתם מסתכלים פה על בית שגם הכמות העבודה שלו היא... זה שנתיים בית. מבין? זה שנתיים בית. יותר משנתיים. יותר משנתיים. זה רק שלד לבנות אותו לקח לנו 11 חודש. טיח, אנחנו פה כבר חצי שנה. זה טירוף. כל עמוד פה זה 150 פינות, זה לא משהו שהוא פשוט. טוב, זה בית של 12 מיליון. נכון, אבל זה גם המחיר בהתאם, אבל בבתים הממוצעים, הבתים הרגילים, אז המחיר הוא, אתה יודע, הוא ממוצע עכשיו. ממוצע שזה 8,000 שקל לחודש צפונה. בדיוק, פחות או יותר, 7-8, תלוי מה המורכבות, איזה מערכות יש בבית, אם זה חשמל חכם, אם זה שואב אבק, אם זה זה, זה דברים. אם זה בריכה. אם זה בריכה, אז זה דברים שצריכים יותר דקויות, בוא נגיד ככה, זה לא בנייה רגילה. אתה צריך יותר להיות, יותר לבוא. אני גם מאמין שמפקח שלא נמצא יום-יום בבית, אם לא פעמיים ביום, חבל בכלל לקחת אותו. כאילו, יש כאלה מפקחים שאומרים לך, אני מגיע 3 פעמים בשבוע. מפקחי קפה אני קורא להם. סבבה. יש את ה... תשמע, זה קולגות שלי, אז קשה לי לדבר, אני שומע כל היום. לא, אני לא מכליל, אני לא מכליל, אבל השוק... יש מפקחים שאני אפילו לומד מהם. אתה יודע, תמיד אתה לומד, תוך כדי תנועה ויוצאים דברים חדשים, כל הזמן אתה בלמידה. אבל ברגע שבאים אליך עם רשימת מקולת ואומרים לך, זה נותן ככה, אחד, אתה יכול להגיד להם, חבר'ה, תשמעו, אני לא מוכר מחיר, אני מוכר טיב, אני מוכר מוצר, אתם מקבלים בית מושלם. אני לא מתפשר על שום דבר, וגם, אתה יודע מה, אתם רוצים במחיר הזה? אז זה שלוקח את המחיר הזה, הוא עושה קופה של עוד פי 3 אחר כך. לגמרי, הם לא יודעים את זה. שברגע שלקחת, שמפקח... אין דרך חזרה. אין דרך חזרה. אתה כל הזמן בחשש שהוא ילך להגיד ללקוח שלקחת, אז אתה מתפשר איתו, ואם הוא בנה קיר עקום, אתה לא מפרק אותו. אני אומר לך, היה לי פה קבלן, פה בקיסריה, היה איזה קיר, בנה אותו, באתי ב-4 באותו יום, כבר לא היו פועלים, שמתי לוח פשוט, שמתי, יש לו בטן באמצע, זה היה קיר 10, נתתי לו מכה, הפלתי אותו, ממש, אתה יודע, דחפתי אותו, עתיד טרי, אז הכל נופל. הפלתי אותו, למחרת באתי בבוקר, אז הקבלן אומר לי, איזה רוחות יש פה, אני לא יודע מה זה, נפל לי הקיר. אמרתי לו, לא, זה רוח שמי שבונה לא ישר, היא מפילה אותו. אז הוא הבין שאני הפלתי אותו. אבל, ואז אתה מתחיל להתפשר, אחי, כי הוא שם לך משהו בכיס, ואתה בבעיה, אחי. אני לא מאמין בזה, אתה גם יודע את הסיפור עם יניב בן עמי שניסו לשחד אותי, אתה זוכר? בוא נגיד שמות, אבל כן. הלקוח שלי, מה, לא מפקח. אתה זוכר שניסו לשחד אותי והחזרתי לו, ללקוח החזרתי את הכסף. אז אני לא מאמין בזה, אני יודע שלקוח משלם לי איקס, זה מספיק לי למה שאני חי בו. לגמרי, ככה זה צריך לעבוד. אני לא מסתכל. אבל הבונים אין דרך לדעת. אין להם דרך לדעת, אבל... המחיר שהם מקבלים לפעמים, תשמע, אני באתי לתת הצעת מחיר לדו, נתתי את המחיר שלי, מוציאים לי דף, לא משנה איזה מפקח, 4,000 שקל לחודש לשני הבתים. כאילו הדלק בחודש להגיע לבניין עולה לי חצי. אבל הם לא מבינים שהולכים לקבל אותה בדלת האחורית. בדיוק. ואתה יודע, זה בית פה באזור ואני עובד באזור, אז אני כל הזמן עוקב ורואה... איזה יופי נבנה הבית ואיך אתה רואה את הגלים של הטיח כמו... אז עוד פעם, אתה מבין? זה הכל שאלה של טיב, הכל שאלה של... אצלי, אם לקוח אומר לי, תשמע, אני מתפשר, אני אומר לו תודה רבה, זה לא אצלי. כאילו, אני חותך את זה בהתחלה. כאילו, אם בית שאני עושה לו טיח ולא עושה לו מייקים, לא נכנס לבית כזה. לא נכנס. כי אחר כך... אתה יודע, לבעל מקצוע זה חורה.
אתה מסתכל על משהו פתאום שהוא... קיר עם סטיות, זה מבאס. קיר עם סטיות, אז הריצוף הוא עם סטייה, ואז אני מתחיל לך ב-10, נגמר לך ב... מי שלא יודע מה זה מייקים, תסתכלו בסרטונים הקודמים שלי באתר, וסרגלים שנותנים לקיר בעצם להיות מפולף. פשוט תשים את הבית דיאגונל, אנחנו כן. מיישרים את הבית, מרבעים את הבית, כדי שהריצוף, אם יהיה חיתוך, נגיד הגענו עם הריצוף ל-10, אז כל האורך יהיה 10, ולא פה 10, ושם 4 סנטימטר, ואז הקיר הוא כזה. חשוב גם במקלחות, זה הכי חשוב, כי היום עושים מקלחות עם הדבקה, אז באמת must, אבל גם, אז אני לא מתפשר. וכשאני בא ללקוחות, ואתה יודע, יש כאלה לקוחות שעושים תקציב, ואני מסתכל על התקציב, אז אני, אתה יודע, מניסיון, תביא לי תוכניות, אני יכול להגיד לך כמה יעלה הבית, אם תרצה, אם לא, בעצימת עיניים, אתה יודע, פחות... אני היום עושה לפחות 30 תקציבים בחודש, ואני יכול לומר לך ש... ברור. כן. עכשיו, אתה מסתכל לפעמים על תקציבים, אתה מסתכל על המחירים שהתקציבאי או הקמאי נותן, ואתה אומר, שמה... זה לא זה. באיזה מחיר הוא... כן, כן. אני ראיתי... ראיתי תקציבים של 900 שקל לנקודת מים. אני ראיתי תקציב לא של יודע. איתום של מקלחת 800 שקל למקלחת. הוא צריך להגיע 3 פעמים. האיש של ה... יש לו 2 מקלחות בבית, בבית ממוצע, הוא צריך להגיע עם 2 פועלים 3 פעמים. פעם אחת לעשות את הרולקוד ומריחה, יום למחרת שמתייבש לשים יד אחת עם פריימר, ועוד יום עוד פעם. 3 פעמים, 2 פועלים, 2 מקלחות 1,600 שקל. איך... קבלן איתום יכול לעמוד במחיר כזה. אתה מבין? עכשיו, ברגע שיש לו את זה ללקוח, אז הוא חושב שזה קדש, כזה ראה וקדש, כאילו, תשמע, מאיפה אתה מביא לי את המחירים האלה? את המחירים שלך יקרים. זה לא מחירים, אני לא הקבלן, אבל אני יודע מהו מחיר שוק לקבל מוצר טוב. ברגע שאני רוצה לעשות הצפה של מקלחת, אני יודע... חדר רטוב היום, עבודה טובה, זה במינימום 2,000 שקל לחדר רטוב. כן, יש ב-1,800, יש ב-1,500. יש, אבל אני אומר, זה כסף קטן. כמה מקלחות שלך בבית? שלוש? שלוש. בלחץ שלוש. כמה חסכת? לא חסכת. לא חסכת. למה לא חסכת? כי עוד שנתיים תצטרך לפרק הכל. נכון, נכון. אני, זה בעוונותיי, בוא נגיד ככה, הסכמתי ללקוח להביא קבלן איתום, שהוא פשוט מכר למחיר. זה הבעיה שיש מחירה של מחירים. היה בין קבלן טוב לקבלן לאליו, היה אולי 10,000 שקל, בית עם ארטף אחי, זה לא סוף העולם. זה לא סוף. ממש לא סוף העולם. אני עברתי, החזרתי אותו 4 פעמים למקלחת שנזלה. הוא עשה אותה, הצפתי, ותחשוב על העיכובים. אחי, זה כל הצפה זה 72 שעות. לך תוציא את המים, תשאב אותם, תייבש, תחזיר אותו עוד פעם, תעשה עוד יד. אז יש, אני אומר לך שאני עובד עם כמה קבלני איתום, שאני בודק רק בשביל הספק, כי התקן מחייב אותי, אבל אני יודע, לפי איך שהם עובדים, שלא תהיה נזילה טיפה. לגמרי. בראש שקט. נכון. עכשיו, ברגע שאתה, ובמיוחד אתה יודע, באיתום, כי איתום זה המחלה הכי רעה בבית, כי אם זה מתחיל, זה אף פעם לא נגמר. לא נגמר. זה לא נגמר, מרטפים, הצפות. אני מכיר אנשים שעד היום חיים עם מרטפים משאבות. משאבות בפטרת מתוך המרטפות, כי... עזבת הפטרת, אבל... מחלות. כן, אני מכיר מישהו שסגר את המרטף, מילא אותו בחול ויצק אותו בטון. כי לא הצליחו לפתור את הבעיה. ופנו אליי. כי חוסכים 20,000 שקל לקבלן איתום. כן, חסכו 20,000 שקל. כן. או שלא היה מפקח ולא בדק כמו שצריך. נכון, נכון, נכון. עכשיו, אתה יכול להגיד, שמה, אני בונה בית בתקציב מסוים, סבבה, אבל... יש מקומות שאפשר להתפשר בהם ויש מקומות שלא. אני לא מאמין שאפשר להתפשר. צריך למצוא קבלנים טובים. לא, לא להתפשר. לא בתשתיות. אני בתשתיות, אני אומר לא. במחיר של הממוצע, תשמע, כל דבר בבית הוא... יש מחיר נכון, אין מה לעשות. זהו. גבס, שזה הדבר הכי שאתה אומר, וואלה, זה סתם גבס, הנמחת גבס. אבל ברגע שלא עושים את הנמחת גבס כמו שצריך, לא מחזקים אותה כמו שצריך, לא בונים אותה קונסטרוקטיבית כמו שצריך, אז מתחילים סדקים, אחרי שנתיים, אז מה, אתה, כל שנתיים תביא מישהו שאתה... מחר אני מוציא סרטון על איך מתקינים גבס, תכלס, אוקיי. איך מקבעים לתקרה בדיוק, כמו שצריך. בדיוק. עכשיו, גם יש תקנים. אתה לא יכול, אתה עם 3-4 ילדים בבית, שאיזה יום אחד תקרת גבס טיפ קרוס, וזה קרה, אחי. עכשיו הבונים רואים אותנו וחוששים.
אני לא רוצה שיחששו, כי אני... בנייה זה צריך להיות חוויה. לא, ברור, החוויה היא אמורה להיות גם חוויה טובה. נכון, והיא יכולה להיות טובה. ברור, תשמע, שאני עובד עם זוגות, ואני עובד עם זוגות, אתה יודע, גם מבוגרים, גם צעירים, גם עשירים, גם אנשים שחנוקים, אתה יודע, עם הסכין פה, אבל ההתנהלות שלי מולם היא שונה מ... אני לא יודע, אני אגיד לך מפקחים אחרים, אבל אני הופך להיות החבר שלהם, זה שבא לעזור להם, זה שבא לא... לעזור להם. אני יודע שאתה לא מפחד גם מהעבודה בידיים, אתה לא... אני לא מפחד, הנה, הידיים שלי יעידו, זה לא זה... הידיים שלי יעידו, אחי, אני לא מתבייש לבוא אם נתקעתי וחסר לי משהו, ואני צריך אותו עכשיו, אתה ראית מה יש לי מאחורה באוטו. כן. יש לי את כל הכלים, ואני לא מתבייש, כי... קודם כל אחד, לקדם את הבית. שניים, אם יש איזושהי בעיה קטנה שאתה יכול לפתור אותה אתה בעצמך, עכשיו תחכה שלושה ימים שהבעל מקצוע יבוא, לעצור את הבית. אנשים גם, תבין, רוב האנשים זה לא מיליונרים. רוב נכון. האנשים משלמים שכירויות. אתה בעשרה חודשים, 12 חודשים רוצה להעיף להם את הבית ולצאת. גם בשבילך, אבל גם בשבילהם, הם לחוצים. הם משלמים גם משכנתה על הבית, גם שכירות. אתה אמור להתחשב. ויש את אלה שהם בשנטי, יש את הלקוחות שהם שנטיפים, בחרתם ריצוף, לא, אולי שבוע הבא נלך, אצלי אין את זה, אני פשוט דוחף, דוחף את כולם ממש. חשוב, ההחלטות של הבונים צריכות מהירות. אני מתחיל טיח, כבר מבקש מהם לסיים לי ריצוף, אני לא מחכה. מתחילת הטיח כבר יש לי גוון לטיח צבעוני, אני לא עושה את זה דרך הקבלן, אני מתקשר לחברות, תבדקו לי זה, מביא להם דוגמאות, חותמים לי על הדוגמה, הדוגמה אצלי כן. באוטו, מתקדם. אז אני אומר, אז איך בונים בוחר מפקח? תראה, זה אינטואיציה, בוא נגיד שזה 90% אינטואיציה, ו10% תודה, תעודה, המלצות, המלצה זה הדבר הכי חשוב שיש, באמת. כשאני לקוח מבקש ממני, תן לי המלצות, יש לי דף מוכן בבית, של 40 ממליצים. קשרו למי שאתם רוצים, לא אחד שעשיתי לו בית לפני יומיים, ואני בוחר רק את אלה שהיו מרוצים. קחו 40, ובניתי קרוב לזה 100 ומשהו בתים בחיים שלי עד היום. קחו 40, דברו איתם. וכך הם צריכים לעשות עם כל מפקח. ברור. תשמע, עוד שאתה שומע המלצה על מפקח, אז אתה חש. אתה מבין? היום, כשאני לוקח מפקחים לבונים בית, ואתה יודע מה אני מעביר את הקבלנים היום. כן. לוקח לי זמן להכניס כל קבלן. בטח ובטח מפקחים, אני מעביר אותם, אתה יודע, סדרה של צ'קליסט. נכון. אני אומר, XYZ. בונים היום, שנכנסים לבנייה, שהם סוג של תמימות. כי מחוסר הבנה, אחי, זה לא תמימות. נכון. אחד שעובד במחשבים, לא מבין בבנייה. נכון. הם לא מבינים את השוק של הפיקוח. נכון. אז אמרנו המלצות, ותק, כמות פרויקטים. כמות פרויקטים. כמה פרויקטים במינימום מפקח צריך לעשות כדי לקרוא לעצמו בפסון שלו, אני מפקח. מה, בעבר? כן. 20 מינימום, 20-25. יש הרבה חבר'ה צעירים שעכשיו שמים הנדסאי בניין, אתה יודע, רואים אותי, אני מפרסם בפייסבוק, במדיות החברתיות, אתה יודע, כולם חושבים ש... יאללה, בואו נתחיל. וזה עבודה קלה. כן. זה לא עבודה קלה. אתמול נכנסתי הביתה ב9. כן. ולא קיביתי את האוטו כל היום. אנשים חושבים ש... אז מתקשרים אליי להתייעץ, אתה יודע, חברים, זה, חבר'ה שסיימו הנדסאי, מה אתה אומר? חבר'ה, לכו תתגלחו. 4, 5, 6 שנים בבניינים, תעבדו צמוד למנהל עבודה, תלמדו את המקצוע, אחר כך תחזרו קצת יותר מבינים, בוא נגיד ככה. כן. עכשיו, אני... תשמע, ההבנה שלי בבניין זה מילדות, זה אבא שלי היה קבלן בניין, אבא שלי היה קבלן גדול, קבלן גדול בניין. אני מגיל 10 מתפסם, אתה מבין? כל החיים שלי לא היה לי לא חגים ולא חופשות, בגיל 10 כבר הייתי... יאללה, יאללה, זה. אחי, 6 בבוקר, מהירים אותנו. כמו שצריך. כן. תגיד את זה לילדים שלי שאני מספר להם, אבל... אתה מגיע לבניין, מסתכל, לומד, כל הזמן לומד. אני יכול להגיד לך שהיום,
אין מקצוע בבניין, אז זהו, חוץ מהאלומיניום וזה, שאני לא יודע לעשות אותו בידיים. לפעמים, אתה יודע, אני מקבל כל מיני אלמנטים מיוחדים, כמו פה, אז קבלן אומר לי, אי אפשר לבצע. זה קורה לי. אני אומר לו, תביא. אתה מסתלבט עליי. אז אני אומר לו, תביא את החגורה של התפסנות, ובוא נתחיל לעבוד, כאילו, תביא, אז הם הולכים אחורה. אבל סתם דוגמה, יש לי בית עכשיו באתלית, גם של האדריכל מוטי מלכה, שהקבלן שם קשה לו. מינוס פלוס. קשה לו. כן. באמת. ו... תכף זה מעביר אותי לשאלה הבאה ונסיים איתה. כן, אבל הלקוח שם הוא איש מאוד יקר לי, באמת, כאילו, לא יכול להגיד מה זה. שבע בבוקר, כל בוקר, הקפה הראשון שם נותן להם סידור עבודה לפועלים. אני. נותן להם סידור עבודה לפועלים, עובר איתם על התוכנית אחד-אחד, כי זה גם אלמנטים, קרניזים, אחד נכנס, אחד יוצא, גבעים שונים. זה, אתה יודע, זה המקצועיות, בוא נגיד ככה. ובגלל שאני רוצה לשמור שהלקוח לא ייפגע, יכלתי, תשמע, אחרי חודש להגיד, תשמע, הוא לא מתאים, תעיף אותו. כי בגלל שהוא נכה צהל, הוא רצה... בית נגיש. לא, עזב בית נגיש, הוא מחייבים אותך משרד הביטחון, קבלן עד מפתח וזה, ו... ספר כחול, מה שנקרא. כן, אז הוא היה, אחי, אתה יודע, גם במחיר, גם במקצועיות, הם גם צריכים לאשר אותו והם אישרו אותו, אבל שלד ברמה הגבוהה של קרניזים וזה, הוא לא יודע לעשות, אבל... תשמע, אני מתמודד עם זה. כן. אני מגיע, אני אומר לך, כל בוקר, שבע בבוקר, אני באתלית, סידור עבודה, ואני יכול להגיד לך שיש ימים שאני חוזר פעמיים. שהם נתקעים ולא יכולים, ואני מבין את הקושי ומבין את הסבלנות. ו... תשמע, אני מאמין, תיתן, תקבל. לגמרי, לגמרי, תן, לגמרי. תן, אחי, בכל דבר בחיים. אז חברים, באמת, אתם מפקחים, תבחרו בתבונה, באמת, תבחרו אותם, אל תתעצלו, תבדקו. בוא, שאלה הבאה. דיברנו על קבלן שלד, איך אני בוחר קבלן שלד? איך אתה בוחר? בדיוק. זה הדבר? ושנייה, ולאו דווקא הקבלנים של המפקחים. יש המון קבלנים שגם אתה לא מכיר, והכרת אותם דרכי שהם מעולים. נכון. וגם ההפך. אני יכול להגיד לך. לא, לא, אבל אני אומר, וגם ההפך. אבל בונה, כבונה, איך הוא בוחר קבלן שלד? אני לפני שלושה חודשים עשיתי בית בעין עירון, הוא הביא טייח, הלכתי... באמת, היה מחיר אטרקטיבי מאוד, הלכתי לראות את העבודה שלו, עכשיו הוא קבלן שלי. כל מקום שאני נכנס, אני מציע אותו. קחו הצעות מחיר, אני לא מחיר, ברור. אתה מבין? לפעמים גם, סתם דוגמה, קיבלנו עכשיו הצעות מחיר, אתה יודע, הם מקבלים הצעות מחיר, אני מביא הצעות מחיר, פותחים, מסתכלים, אתה יודע, בשלד זה הדבר הכי הזוי שיש, אתה יכול לקבל... טווחי מחירים של הפרשים של 200 למרות אלף. למרות שאני עושה תקציבים, אני עושה כתיבי כמויות, אני יודע מינוס פלוס 15% כמה כן, של אדוני. כן, אבל אתה יכול לבוא לראות. אבל אני לא יודע את העבודה, צריך לבקר בשטח ולראות עבודה. 400, 600. כן. לא 420, 450, אתה יותר טוב, אתה מבין? עכשיו, אני יודע כמה אמור לעלות שלד, אנחנו מביאים את ההצעות מחיר שלי, מביא את ההצעות מחיר שלהם. ברגע שאני רואה שההצעות מחיר שלי, דומות להצעות מחיר שלהם, אני אומר, חבר'ה, זה אותו דבר, בואו, זה קבלן שאני סומך עליו, שאני מכיר אותו, אני אביא אותו לפה לשולחן, מבטיח להוריד לכם את הסכום הזה, יגיע, ישווה לכם לשם, בואו נעבוד בשקט. לפעמים זה לא הולך. ואז אתה בא, אני בתור מפקח הולך, רואה את העבודה שלו, ואם הוא לא טוב, אז אני פוסל אותו על הסף, ואם הם מחליטים ללכת איתו, אז סחבק לא שם, כאילו, אין. הכסף לא מעניין אותי, השם שלי, אתה יודע, בכפר סבא, לשם מה עשינו, אז אני, בשביל השם שלי, מוכן, בוא נגיד ככה, גם להוציא כסף מהכיס ולהפסיד, אבל השם שלי זה השם שלי. וברוך השם, אתה יודע, הפרנסה... אבל קבלן שלד גם צריך לדעת לבחור, אם זה בית מורכב, צריך ללכת לראות שהקבלן בנה בתים מורכבים. נכון, בדיוק, אם זה בית עם קרניזים, אם זה בית עם תפסנויות של קלקרים, זה עבודה שונה לחלוטין מבית בלוק בטון, בדיוק. פשוט מרובע, שאתה פשוט זורם. עכשיו, גם צריך להיות קבלן רשום, לא להתפשר שהוא מביא מישהו אחר, חותם לו. בדיוק, הקומבינה של החתימה. ברגע שהוא קבלן רשום...
שוב, זה לא, פוס, זה לא אומר שקבלנים לא רשומים הם לא טובים. אני לא אומר, אבל לא פעם. אבל לפי החוק. החוק אומר, נכון. צריך להיות קבלן רשום. אז רוב הקבלני בניין היום, יש איזה מישהו שחותם להם. מכיר את זה. צערי, כן. כן, אתה מגלה את זה. באים, פונים אליי לבונים בית, נכון. בוא, אני רוצה להיכנס. נכון. אוקיי, תביא לי את הקבלן רשום, נכון. פתאום אני רואה שם אחר. סליחה. אבל אתה יודע מתי אתה מגלה את זה? אתה יודע מתי? נו. בטופס 4. ברור, שאני צריך למחתום. רק שמה, שצריכים כן. לשים מיד. אני מגלה את זה כי אני מבקש מסמכים מראש, אז אתה יודע, אז אני יודע. זה מה שגם אני עושה. כן. קבלן בניין שבא להתחיל לעבודה, אני כבר מוציא את הטפסים של הטופס 4 מהוועדה, מהמחשב. תחתום. שים לי חתימה, שמים את זה בתיק, התקדמנו הלאה. אם הוא ברח בשלושת רבעי עבודה, וזה קורה. מה, לא קראו קבלנים שברחו? קרה לי מכאן ועד, מדיין ועד אילת. אז החתימה שמי שעשה את רוב הבית כבר חתומה, נמצאת אצלי, אתה מונע בעיות. אז תלכו לבקר בשלדים, תבקשו המלצות. ללכת לבקר, ללכת להסתכל. לשאול, גם אותי אתם יכולים לשאול, גם בבונים בית. גם אם לא בחרו מפקח, נכון. שווה לשלם איקס כסף לאיזה מפקח שיבוא לתת, להסתכל. וקורא לי בבונים בית, גם אם מבקשים ממני, אתה יודע, אני גם לא גובה, אתה יודע. אז אתה יודע, שלד זה הדבר הכי... מפה הבית מקבל את הצורה שלו, ואם השלד הוא לא טוב, אז רוב הבית יהיה בעייתי. מתחיל עקום, נגמר עקום. בדיוק, נכון. טוב, צחי, וואי, את השיחה מעניינת. בכיף. חברים, באמת, תרגישו חופשי, אני שם את המספר של צחי פה על ה... פה, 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 ממש. שאלות פה, פה, פה. זה... באמת, תרגישו חופשי, חופשי צחי עוזר תמיד. אני, לפני חודשיים מתקשר אליי בחור מראשון. שעושה קרניזים כאלה מבונים בית, אתה נתת לו את הטלפון שלי, הוא התייעץ איתי, הוא לא הבין על מה אני מדבר. נשבע לך תומר, היה לי איזה סידור בתל אביב, נסעתי לראשון, נפגשתי איתו עם הקבלן, הסברתי להם. איזה תותח. והלכתי ואמרתי לו, זה בשביל תומר, אני... זה כאילו, אתה יודע, לגמרי. היית באזור, היית, אז נכנסתי. שפו. זה... זה קורה תמיד, המון אנשים מתקשרים אליי, לא מהאזור שלי, שאני לא עובד. כל הזמן אני מקבל טלפונים, כאילו שאלות. הקבלן שלי רוצה לעשות ככה, איך אני זה. אז אם אין לי זמן במהלך היום, אני אומר, חבר'ה, אני אחזור אליכם בערב, ואני באמת חוזר, אני מדבר, אני עוזר. גם בגלל שזה בונים בית, אבל גם בשביל, אתה יודע, אני מאמין שבן אדם שם כל כך הרבה כסף, צריך לקבל תמורה. ותמורה טובה, וברגע שהתמורה היא לא טובה, זה, קודם כל ההרגשה היא נכון. לא נעימה, שאתה יודע שיש לך בעיות בבית. ושניים, השוק הוא קשה. השוק הוא קשה. קשוח. זה קשוח, וצריך להסתובב עם שני אקדחים. השוק הוא קשה. לגמרי. אבל מעבר לכל, מעבר לשיחה... עם כל הקשיים, עם כל הכל, אנחנו בונים בתים. זה לא שעכשיו בדיוק, אנחנו בדיוק. לא בונים. אני אומר, התנהלות... מי שרואה אותנו עכשיו, מהתנהלות נכונה, בחירה של קבלנים נבונה, תאמינו לי, תרצו לבנות עוד בית. נכון. זהו, צחי, תודה איש, שבת שלום. שבת שלום. חברים, ביי, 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 ביי.